זהו. זהו? כן. תהפוך בדיוק. לוקח אותך. קרובה מדי לטעמי. לא, היא תתפוס טוב את הכל. בסדר, רגע. כן, אני אעזור. תכנס איתי נזיז אותה פשוט. לצוד, תזיז אותה. הנה המגילה שהיא הייתה במקור, היא צריכה תיקון של הבית שלה, במקור הייתה ידית שהייתה מגלגלת אותה וקצה המגילה זה קצה המגילה ובזמן שהייתה מתגלגלת יש פה ציפור שמסתובבת, ציפור שמסתובבת והמגילה היא בערך עד כמה שאני זוכר, היא 1.5 מטר. לא רואה מספיק. לא, שיראו אותך. אז יובל, היא מגילה בת 300 שנה, עוברת מאב לבן. 300 שנה, הנה, נראה פה למצלמה את הדף הראשון שלה. כן. מה, כתוב משהו? אמא, אנחנו מצלמים, לא כתוב במתי. היא בת 300 שנה. כן, יש לה 300 שנה. היא נתנה לי את זה שהיית קטן, ואמרה שזה 250 שנה. עוברת במשפחה שלנו. 300 שנה. וכל פעם עובר לבן. זה צריך לעבור אליך. אבל שיהיה לך איזה בית שתוכל לשמור את זה. כן. כי אמא, תראה את זה, תגיד איזה סמכות, תזרוק את זה. טוב. זה קלף. כתוב על קלף. זה הבעיה עם כל המגילות, שהן מגילות. זה היה בכל המשפחות העשירות, המבוססות, היה להם ככה מגילה של המשפחה. אתה מבין? זה לא היה לכל אחד. זה היה לאנשים עשירים, המבוססים היה להם. אז במשפחה שלו זה היה, וכל פעם זה עבר לבן הבכור, בכל דור. הבנת? אז הוא קיבל את זה. ומספרים שבזמן השואה, אז שהיהודים הלכו לעבודות, אז הם החזיקו את זה, אתה יודע, היה אפשר להחזיק את זה בכיס. כן. זה סגולה. המגילה באופן כללי... תיזהר על זה משך כן, בכוח. אני נזהר. לא בכוח. לא בכוח. אני נזהר. אני מבקש להפסיק אני מאמין שאפשר לקרוא בה, למרות... למרות גילה, אני לא... יכול להיות שתצטרך תיקון. זה באמת זהב. כן, כן, ככה זה. ככה זה. קשה לראות. ככה זה זהב. המגילה מכילה סודות קבליים כידוע. צריך להיזהר, אני יודע. כן, כן, אבל... זה...
בידינו קצת כסף, אז נטפל בה. צריך לברר לניר את הכסף, את הבית הזה, לנקות. את כל זה? כל זה, כן, זה מתפרק. יובל, מתי אתה תאכל צהריים? אם הכל מוקלט, נא לא להפריע. כן, אבל מתי תאכל צהריים? די. עכשיו. להיות שצריך לסובב החוצה הנה. את ההברגה הזו עשו ביד, זה דבר שלא יאומן. בדק את זה מישהו מסוד ביז, ואמר לי. זה בית מכירות פומביות, היה להם מומחה של יהודייקה, של דברים של תשמישי קדושה יהודיים. יש 1 ל-100,000 איש יודע לעשות את זה, להעריך כאלה דברים. והוא אישר שהיא בת 300 שנה. בשנות ה-90, לפני 15 שנה. 20 שנה בערך. כן. הוא אישר שהמגילה היא בת 300 שנה. הוא אומר שזו דוגמה נהדרת למגילה, היא נוצרה כנראה באזור של הבלקן, כן, כמובן בבולגריה, ייתכן שהייתה ביוון, תחת השליטה של הטורקים באותו הזמן. לפי הסגנון, הנה, זה הסוף. טוב. עכשיו מה שאנחנו נעשה זה נקרא אותה. אוי, נראה שהיינו צריכים לפתוח את ההתחלה. לא, זה, כן, אבל אין ברירה, זה קשה לקרוא תוך כדי, תחזיק את זה. פה, זה נותן פה. אתה מבין, האור זה לפי גודל החיה שלקחו. פרה, לא? יכול להיות שפרה, יכול להיות שעז, חיה כשרה כלשהי. כן, ובכל המגילות יש את הבעיה הזאת, שמתחילים... אני חושב שיש שיטה לזה. לא, אין. שים משקולת. אין שיטה. מצחיק שרשום על זה. כן, לא משנה. מה היה? לא, זה מתקפל. יש כאילו קרן. אין שיטה לזה. ככה זה, מגילה כזו קטנה, ככה צריך להסתדר איתה. בוא, תקרא אחד איתי. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש המלך, מהודו ועד כוש, 27 מדינה, בימים ההם, כשבט המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו, אשר בשושן הבירה, בשנת 3 למלכו, עשה משתה לכל שריו ועבדיו,
מה זה? וחיל פרס ומדי, הפרטומים ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו, ימים רבים, 80 ומעט יום, ובמלאת הימים האלה עשה המלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתי 7 ימים, בחצר גינת ביתן המלך, מה זה? חזור, נראה לי חזור, כרפס ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, המלך מפואר ושלט אחרי 3 שנים של שלטון, עשה חגיגה שנמשכה חצי שנה. אחרי 3 שנים? כן, אחרי בשנת 3 למלכותו, והוא... רגע, איך חצי שנה? אמרו 7 ימים. 7 ימים זה שיא של המשתה, אבל זה חצי איפה זה? אני לא יודע אם עשה. הוא יושב 3 שנים, כן? על 127 ערים, אז עיר זו הייתה מדינה, עיר כן. וסביבתה זו מדינה. אז הנה מתארים את הפאר שלו, חצר גינת, עוד נגיע לזה, תתי לב. חצר גינת ביתן המלך, חזור כרפץ ותכלת, אחוז בחבלי בוץ וארגמן, על גלילי כסף ועמודי, אתה רואה איזה גליל כסף המגיל, ועמודי 6 מטות זהב וכסף על רצפת בעת ו6 ודור וסוחרת והשקות בכלי כסף וכלים מכלים. בכלי זהב. מה? בכלי זהב. בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך והשתייה כדת אין אונס. כי כן יסד המלך על כל רוב ביתו לעשות כרצון איש ואיש. הוא היה לכאורה דמוקרט גדול כזה, נתן תשתו כמה שאתם רוצים. גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי, כתוב לב המלך ביין, ביום השביעי, כן, זה 7 ימים של שתייה בלי הפסקה. אמר למאומן בזתה וחרבונה, בגתה והפגתה, זתר וקרקס, 7 הסריסים המשרשים. מה אתה מבין מהמשפט הזה? לא, זה שמות. אמר לה סריסים, תכף תראה מה זה. משרתים. כן, שמשרתים את פני המלך, אחשוורוש, להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר, רק בכתר, להביא אותה. סריסים כאילו מסרסים. כן, אז הם יכולים להיכנס לבית של אנשים. אחרת אף אחד משרת אחר לא יכול להיכנס. והוא אמר להביא את המלכה לפני המלך, להציג אותה, כן? רק עם כתר לראשה. להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות, להראות העמים והשרים את יופייה, כי טובת מראי, ותמאן המלכה ושתי לבוא. אתה מבין למה היא יענה? בדבר המלך, אשר ביד הסריסים. ויקצף המלך מאוד, וחמתו בערה בו. ויאמר המלך לחכמים, יודעי העיתים, אתה מבין, היה לו יועצים. מה זה ותמאן, היא מיהרה לבוא? ותמאן, כן. כזה. ותמאן המלכה. ותמאן, כן. ותמאן המלכה ושתי לבוא, כן. בטח, אמר לבוא עם כתר, היא לא רצתה לבוא, רק עם כתר. זה הבנתי. הוא רצה שהיא תבוא עם כתר, הוא היה שיכור. רצה שהיא תבוא רק עם כתר על ראשה. אוקיי. נו, הוא היה שיכור. הם היו כולם שיכורים. ומה זה תמאן? תמאן, היא סרבה, היא אמרה, מה, אני אבוא ערומה, רק עם כתר על הראש. הבנתי עכשיו. היא אמרה לו, לסריסים, היא אמרה, אני... טוב, אחרי 7 ימים. כן, 7 ימים הוא שתה. ויאמר המלך לחכמים, והם כולם חכמים, אבל שותים, כן? יודעי העיתים, כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין. כן, הוא אומר, מה זאת אומרת? מלך זה מלך, אם הוא אומר. והקרב אליו קרשנה, שטר, ארמתה, תרשיש, מרס, מרסנה, ממוכן, 7 שרי פרס ומדי. זה 7 שמות שלהם? כן, אלה 7 שרים. כן. אוקיי. רואי פני המלך, היושבים ראשונה במלכות, זה האנשים שיכולים להיכנס. כדת, מה לעשות במלכה ושתי? אנשים שיכולים להיכנס. כתוב, יודעי דת, והקרב אליו קרשנה, הנה אלה שיכולים להתקרב אליו. זה 7 שרים שיכולים. ממשלה.
הממשלה, כן, בכירי הממשלה, לא סתם. אוקיי. הנה, רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות. הם הראשונים שיושבים, לא כל אחד. כדת, הוא מתייעץ איתם, מה לעשות? כדת, מה לעשות? במלכה, דת זה חוק. כן, זה היועצים המשפטיים שלו. מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך, אחשוורוש ביד הסריסים, הוא נתן פקודה, הוא אמר לסריסים, תביאו אותה עם כתר. ויאמר מומחיהם, זה שמות פרסיים, זה ממש אקטואלי. לפני המלך והשרים, לא על המלך לבדו אהבתה ושתי המלכה, כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, כן, כן, יצא דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהם בעיניהן, באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולא באה, והיום הזה תאמר נסרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך וכדי ביזיון וקצף, אם על המלך טוב יצא דבר מלכות. בקיצור הם אומרים ככה השרים, אומרים זה לא שהיא מרדה רק במלך, זה עכשיו כל האנשים ימרדו בכל הגברים, כאילו יתחיל פמיניזם פתאום. אומרים כי הם מדברים עכשיו כמו משפטנים, זה תקדים, כן? כאילו אם נאשר לא, נאשר אם נאשר לה, לא לבוא, לא משנה מה, לא חשוב מה המלך אמר. כן, לא חשוב מה המלך אמר, מה שחשוב זה שהיא לא מקיימת את הוראתו, זאת אומרת, הם נתפסים לעניין המשפטי. אז מה יקרה? אז אם המלכה ולא בא היום הזה, תאמר נסרות פרס ומדי, אשר שמעו את דבר המלכה לכל שרי המלך, וכדי ביזיון וקצף, אם על המלך טוב, יצא דבר מלכות מלפניו, ויכתב בדתי פרס ומדי, ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה, ייתן המלך לרעותה הטובה ממנה, ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו, כי רבה היא וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהם, למגדול ועד קטן. זה מי אמר? זה היועצים המשפטיים. אז הם אומרים לו להחליף אותה. אומרים, תחליף אותה, בטח, כי עכשיו אם לא, כל האנשים יסרבו לגברים, יגידו מה שהם רוצות, יתחיל פמיניזם פה, אנחנו לא יכולים לנהל מדינה ככה, מה זה? זה... תזרוק את המלכה, תביא מלכה אחרת. הנה, והיטב הדבר בעיני המלך והשרים, אז הם אמרו, בסדר, נעשה ככה, כן. ויעש המלך כדבר ממוכן, זה העצה שנתן לו ממוכן, כן? רגע, נראה קצת כאן את השורה הזו. מה, איזה? אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה. איפה? אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה, היא, וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן, למגדול ועד קטון, ויטב הדבר בעיני המלך והשרים, ויעש המלך כדבר ממוכן, וישלח ספרים אל כל המדינות. ספרים זה היה מגילות, כמו אז. כן, אותו דבר. מה, למה הוא שלח ספרים? ל-127 מדינות, לא היה פקס, לא היה אינטרנט. לא הודיע שכל האנשים צריכות, מה שהגבר אומר, כן. לא. לא, שמחליפים את ושתי וזה, כן, גם. מה קרה? המלך אל מדינה ומדינה ככתבה, ואל עם ועם כלשונו, היה לו אימפריה גדולה מאוד, שלט גם על ארץ ישראל. להיות כל איש שורר בביתו, כן, הגבר הוא המלך בזה, הוא מדבר כלשון עמו. לכל העם הוא אומר, זה ככה צריך להיות. אחר הדברים האלה, כשוך חמת המלך אחשוורוש, דיבר את ושתי ואת אשר עשתה. איפה אתה? זה דיבר? דיבר, לא, זכר את ושתי ואת אשר עשתה, ואת אשר נגזר עליה, ויאמרו נערי המלך משרתיו, יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה, ויפקוד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה, אל שושן הבירה, אל בית הנשים, אל יד אגה, סריס המלך, שומר הנשים, ונתון תמרוקיהן. לכל הבחורות היה טובות מראה, וזה שיביאו, אז ייתנו להם תמרוקים, ייתנו להם ממה להתקשט, להתאפר,
ובשמים וזה, כל... אוקיי. ומי שאחראי על זה זה אגה, סריס המלך, שומר אנשים. שכאילו סריס ראשי. כן, סריס ראשי בדיוק. ונתון תמרוקיהן. והנערה אשר תיטב והנערה אשר תיטב בעיני המלך, זה הוא עושה תחרות יופי, כן? והנערה אשר תיטב בעיני המלך, תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך. ויעש כן איש, אז פרסמו את זה בכל הערים, בכל הזה, 127 מדינות. ויעש כן, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני, זה מעניין, אנחנו הולכים עכשיו 5 שמות אחורה, שמו מרדכי, 5 נדמה לי, מרדכי זה השם הפרטי שלו, אתה יודע, היהודים היה להם שם, וכשהם עולים לתורה אומרים את שם האבא, כאילו זה לא היה שם משפחה. מרדכי, בן יאיר, יאיר הוא היה בן שמעי, שמעי היה בן קיש, איש ימיני, זה מהמשפחה של שאול. ימיני היה ימיני? כן, שאול היה הבן של קיש, משהו כזה. זה משפחת שאול, כן, כן. קיש ימיני, כן, כן, הוא מהמשפחה של שאול. אנחנו יודעים שלשאול, הבנים שלו נהרגו במלחמה וגם הוא מת, נכון? כי הוא לא הרג את עמלק. אשר הוגלה מירושלים עם הגולה, אשר הוגלתה עם יחניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. רגע. זה יהודי גלותי, הוא הגיע מרדכי. המשפחה שלו, האבא של האבא של האבא של האבא שלו? כן, כן. הוגלה מירושלים? כן. עם, מה זה? עם הגולה אשר הוגלתה עם יחניה מלך יהודה, הייתה כזו. שגר אותי שאין ניקוד אוהב. אין מה לעשות, זה צריך ללמוד את הטעמי המקרא. אשר הוגלתה עם... אשר הגלה נבוכדנצר, היה אחד כזה, מלך בבל. כן, כן. והיא אומנת הדסה, היא אסתר, ככה זה יש לה כינויים, 2 שמות. הדסה, היא אסתר, הוא אומן אותה, הוא מלמד אותה, למה? הוא מטפל בה, למה? כי אין לה הורים. כן. בת דודו, היא בת דודו, כי אין לה אב ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואימה, לקחה מרדכי לא לבת, והיא בהישמע דבר המלך ודתו, ובהיקבץ נערות רבות אל שושן הבירה, אל יד הגיא, כן, זה הוא הגיא ששומר על הסריס הראשי. ותילקח אסתר, השם שלו? כן, השם מופיע פה. אוקיי. ותילקח אסתר אל בת המלך, אל יד הגיא שומר אנשים, ותיטב הנערה בעיניו, ותישא חסד לפניו, ויבעל את תמרוקיה ואת מנותה, נתנו לה אוכל, נתנו לה דמי כיס, לא יודע מה. לתת לה ואת 7 נערות. לתת לה ואת 7 נערות הראויות לתת לה מבית המלך, הן לא משרתות, וישנה וישנה את נערותיה לטוב בית הנשים, וישנה ואת נערותיה. וישנה, אולי שוב שונה, פעם נוספת, לא יודע. ואת נערותיה לטוב בית הנשים, לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה אשר לא תגיד, כן, היא לא... הבנתי. וישנה את נערותיה, זה כאילו, היא שינתה את השם שלה, שהיא באה לה... נערותיה, אוקיי, היא הייתה לה זהות חדשה. כן. אשר לא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, כן, הוא יכול להתקרב רק עד לחצר, לא להיכנס. לדעת את שלום אסתר, ומה יעשה בה? ובהגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לה כדת הנשים 12 חודש, כן, הם היו, אנשים שהוא בחר, הם היו שנה, היו שם עם התמרוקים ועם הזה, ורק אחרי זה היו באות למלך. כן. 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן. מה זה התמרוקים האלה? היה זמן שמתייפות, אני יודע מה, אולי, לא יודע, אולי לימדו אותם משהו. טוב. זה אומר משהו על אנשים. לא? מה זה אומר? אומר על אנשים שהן צריכות להגיע לאיזה מקום, אז הן מתאפרות ו... בסדר, אבל שעה, שעתיים, הנה, נו, הנה. שנה שלמה. לא סתם הם דיברו על זה
נשים אסור להם להחליט. שם, אמרנו 6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים, רגע, אמרנו 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרוקיהן 6 חודשים בשמן המור, היו משמנים אותם. ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים, ובזה הנערה באה אל המלך, את כל אשר תאמר יינתן לה, לבוא עמה מבית הנשים. עד בית המלך, בערב היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים. שני אל יד שעשגז סריס המלך, שומר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם אז חפץ בה המלך ונקראה בשם. זאת אומרת, אחרי שהיא באה, פעם אחת הביאו אותה למלך, אחרי שנה כזו, היא לא תבוא יותר למלך, אלא אם כן הוא רוצה לקרוא לה. זאת אומרת, היא צריכה להיות טובה איתו בלילה הזה. הבנת? אחר לילה אחד. אם לא, היא אסירה שם מה זה כמו תוכניות ריאליטי? כן, היא מחכה שם בבית הזה. ונקרא בשם. ובהגיע תור אסתר, בת אביחיל, בת מרדכי, אשר... לא בת. לא, בת. זה אבא שלה. בת אביחיל, דוד מרדכי. דוד מרדכי. זה, דוד מרדכי. אז אנחנו יודעים עכשיו מי אבא שלה היה. דוד מרדכי, אשר לקח לו לבת, לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגי סריס המלך, שומר אנשים, היא לא ביקשה משהו מיוחד, רק מה שהוא היה נותן, הסריס הזה. בייסיק. כן. ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה, ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש, אל בית מלכותו, בחודש העשירי וחודש טבת, בשנת 7 למלכותו, ויואב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכה תחת ושתי, ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו. אז היא כבר הפכה למלכה, כן? מה זה וימליכה תחת ושתי? מה קרה עם ושתי? תכף נגיע, הם הרגו אותה. הוציאו אותה להורם. כן, זכור לי. אני לא זוכר, הוציאו אותה. נראה לי, אבל לא קראנו. כן, זה קראנו, אבל זה קשה להבין זה. כן. אז מה הוא? וימליכה תחת ושתי בכל אופן, ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, את משתה אסתר, את משתה אסתר, זה מקרה, משתה על שמה, כן, עכשיו. יש לו תמיד סיבות לשתות. כן. והנחה למדינות, עשה, או עשה, ויתן מסעת כיד המלך, וביקבץ בתולות שנית, ומרדכי ישב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי, ואת מאמר מרדכי, אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו. היא עושה משהו אומר. בימים ההם, ומרדכי יושב בשער המלך, נכון, כל פעם הוא מגיע לראות מה קורה, הוא לא יכול להיכנס, אז הוא צועק, אני יודע, דרך החלון ויונה לו. מרדכי יושב בשער המלך, קצף, קצף, או זה שמות, קצף, בקטן ותרש, 2 סריסי המלך משומרי הסף, הוא שומע שיחה בין 2, כן, 2 סריסים, כן, הוא שומע שיחה. בקשו לשלוח יד במלך? ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש, זה דבר מאוד מעניין. מה זאת אומרת הם מדברים? הם לא ידעו, היו 127, זאת אומרת הוא שלט על מדינות שלמות, כן? אוקיי. אז האנשים היו בחצר שלו מכל מיני מדינות גם, אז הם דיברו בשפה שלהם, רק מה, הם לא ידעו שמרדכי, הוא יודע את הוא מבין את השפה שלהם, תבין, אז הוא היה עד לשיחה שבה הם קשרו קשר, הסריסים, לשלוח יד במלך, להרוג אותו, אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד לאסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי, ויבקש הדבר, כן, התחילו לחקור את זה, שירות הביטחון הפנימי הזה שלו,
ויבוקש הדבר, וימצא, אז גילו שזה נכון, ויתלו שניהם על עץ, כן, תלו אותם, ויכתב בספר דברי הימים, לפני המלך כתבו, היה אירוע ניסוי. בספר שלו. כן. אחר הדברים האלה... ביוגרפיה. מה? אוטוביוגרפיה. כן, לא משנה, הוא היה לו איזה ספרים שהוא מנהל איתם את המדינה. אחר הדברים האלה, גדל המלך אחשוורוש את המן, עכשיו יש לו איזה שר חדש, הוא כאילו מעלה את דרגתו, גדל המלך... הגדיל אותו. כן, הגדיל אותו. אחשוורוש את המן בן עמדתה האגגי, זה מאוד חשוב. למה? כי אמרנו ששאול לא הרג את אגג, ובסוף מי שהרג אותו זה שמואל, אבל בגלל שהוא לא הרג אותו, על פי הגמרא, לא על פי התנ"ך, הוא בא על שפחה, ואז קמה לו שושלת, וזה המן. אתה רואה, זה כאילו קרב שנמשך אחרי 5 דורות, כן? נגד עמלק. את המן בן עמדתה האגגי, זאת אומרת, הוא גם כן דור שלישי, שם זה גם 3 דורות, כן? 3 דורות, כי הגענו עד קיש, יריני, אבל זה 3 דורות בפועל, כן? אז זה 3 דורות אחרי, גם הוא יש לו 3 דורות, כן, המן. אחר הדברים האלה גדל המלך אחשוורוש את המן, מה? המן בן עמדתה האגגי, הוא הבן של אגג. זה לא היה יותר? לא, לא, גם 3, אבל נתנו לנו עוד 2 שמות בשביל להגיע לקיש בן ימיני. אתה מבין, נתנו עוד יותר אחורה את השושלת שלו. בשביל להבין מי הוא. להבין מי הוא, כן, שהוא קרוב למשפחה של שאול. אבל הוא 3 דורות מהדור, וגם זה 3 דורות. המן בן עמדתה הוא נכד של המן בן עמדתה האגגי. אוקיי. וישאהו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר אותו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך. אשר איתו. קרואים. וכל עוברי המלך אשר בשער המלך, קראים ומשתחווים להמן. זה קוראים בעצם. כן, קוראים, משתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? נכון, המלך אמר שהוא מכובד, המן. ויהי באומרם אליו יום ויום, ולא שמע אליהם, ויגידו להמן לראות, יעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם, הם התחילו לפקפק, הפקודה מוזרה, יש איש לא מקיים אותה, אז אמרו להמן, יעמדו דברי מרדכי, כי הגיד להם אשר הוא יהודי וירא המן, כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, אשר הוא יהודי וירא המן, כי אין מרדכי קורא ומשתחווה לו, וימלא המן חמה, ואיבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי, כן? אז הוא יודע שהוא נכד של אגג, והיה קרבות בין היהודים, הוא יודע את ההיסטוריה של זה, אז הוא רק מספיק לו זה שמרדכי יהודי, אז הוא רוצה להרוג אותו. ויבקש המן להשמיד, עכשיו כבר זה יותר מזה, ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש. עם מרדכי, בחודש הראשון, הוא חודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, זה כבר, אנחנו מגיעים כבר זה לא השנה השלישית, זה סיפור מתמשך. כבר שנת 12 למלך אחשוורוש. הנה, בינתיים המן נהיה זה, אתה אומר, הסיפור ממשיך. עכשיו, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור, הוא עשה, הפיל גורל. הגרלה, כן. הוא הגורל? הוא הגורל לפני המן, בגלל זה זה נקרא פורים אחד. לפני המן, מיום ליום, מחודש, הוא כזה שיחק על המזלות, כל פעם היה יוצא לו חודש אחר, לא מצא חן בעיניו, עד שהוא נפל על החודש הזה. שיצא לו מה? שזה החודש הטוב להשמיד את היהודים. הוא הלך על פי גורל. מאיפה הוא הביא את זה? לא משנה, זה נושא מעניין שדנו בו היהודים אלפי שנים ויש הסברים, לא משנה, הוא הטיל גורל אבל. והוא הגיע לחודש שבו משה לכאורה מת,
ואז הוא אמר, המנהיג של היהודים הכי גדול, הוא מת בחודש הזה, אז זה החודש, אתה מבין, אבל בפועל זה גם היום שמשה כאילו מת, זה היום שהוא גם נולד בו. אז הוא לא ידע שהוא נפל על חודש טוב ליהודים. אמא, אל תעשי לנו רעש. 12, יום ליום, מחודש לחודש, 12 הוא חודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומופרד בין העמים, בכל המדינות, בכל מדינות מלכותך, ודתיהם, כן, זה חוקיהם, שונות מכל עם, ואת דתי המלך אינם עושים, למלך אין שווה להניחם. הוא אומר כאילו היהודים מפרדים בכל... כן. יש להם חוקים משלהם. משלהם, כן. מכל עם. שונות מכל עם. שונות מכל עם, ודתי המלך אינם עושים. הוא אומר, הם לא נאמנים, הם לא... זה התהליך. למלך אין שווה להניחם, אם על המלך טוב, ייכתב לעבדם, לעבדם זה להרוג אותם, כמו... ו10,000 כיכר כסף, כן, יש לו תקציב גם. אוקיי. ו10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי עושה המלאכה, להביא אל גנזי המלך, ויסר המלך את טבעתו. מה רגע, הוא אומר שזה הכסף שיעלה? התקציב, כן, להרוג את היהודים. כן, הוא הכין תוכנית, הפיל פור, הכין תקציב, הוא רציני, הוא בונה כורים, הוא לא צחוק. אוקיי. ו10,000 כיכר כסף, כן? כיכר, אני לא יודע, זה גודל כזה של מטבע, משהו. אנחנו יודעים, מצאנו כיכר. כיכר כסף אשכול על ידי עושה המלאכה. לא ישמעו את זה כל כך. להביא את גנזי המלך. אל גנזי המלך. אל גנזי המלך. ויסר המלך את טבעתו, הוא הסיר את הטבעת שהיו חותמים איתה בפקודות. כן. מעל ידו, והתנה להמן בן עמדתה האגגית, צורר היהודים. הוא נתן לו כוח של מלכות לעשות את הדבר הזה. נתן לו את הכוח לבצע את זה. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך והעם לעשות בו